בדיוק 5 שנים עברו מאז שאמיר אוחנה נכנס לכנסת, אז הוא קוטלג בתור ההומו הליכודניק הראשון, היום הוא מחזיק בתפקיד השר לביטחון הפנים, והוא ככל הנראה האיש הכי בולט במפלגת השלטון אחרי ראש הממשלה נתניהו, הוא מסומן באופן טבעי כאחד היורשים שלו. נפגשנו, הוא ואני, לרעיון בעיצומו של שבוע פוליטי קריטי, שכלל לא מעט כותרות שחלקן כבר הספיקו לעורר שערות, לצד כמה פגיעות מאוד מדויקות. בוקר טוב. אני יודע מה אתה רוצה לאכול. אלוש, מה את רוצה לאכול לגן? מה לחינך? פיתאים? חומוס? טונה. זה בוקר רגיל שאתה נמצא פה ומכין אוכל לילדים? כן. וכמו למשל, יצאתי ב7, כי נסעתי לדיר אל-אסד. הייתי צוות שם ב9. כמו לא. אבל בדרך כלל אני משתדל את הבקרים להתחיל עם הילדים. מי בוחר את הבגדים? אלון. כשאני בוחר זה נראה אחרת. למה, בעיה של התאמת צבעים? לא, סתם. חוש אופנתי לא מפותח דיו. יש גם פרקליטות אחרת. פרקליטות שבתוך הפרקליטות. קריירות פוליטיות וציבוריות חוסלו. מה שראינו אתמול זו אנרכיה. גם יתר עלילות השווא נגד ראש הממשלה תקרוסנה והאמת תתגלה. מה גבולות הגזרה של, היועץ המשפטי לממשלה? מה שהוא קובע לעצמו. ואני מה יכול... הם צריכים להיות בעיניך? אני אגיד. קודם כל בעיניי היועץ צריך לייעץ, כשמו כן הוא, לא להחליט. ומכיוון שאין לו אף סמכות שהוא שואב אותה מחוק היועץ המשפטי לממשלה, כי אין חוק היועץ המשפטי לממשלה. לפני שבועיים ראיינתי את יושב ראש הקואליציה, את מיקי זוהר, והוא אמר שהוא דווקא מאוד מאוד מבסוט. אגב. תודה רבה. הוא מאוד מבסוט מהתפקוד של היועץ המשפטי לממשלה, חוץ מהתפקוד שלו בתיקי ראש הממשלה. לא, אני לא אחזור על האמירה הזאת. אני חושב שקודם כל יש בעיה עמוקה מאוד עם המוסד, עם הסמכויות המפלצתיות שהוא ריכז לידיו לאורך השנים. דבר שני, יש גם בעיה פרסונלית, יש בעיה עם האדם. האדם, אביחי מנדלבליט, מקבל החלטות גם כשהוא בניגוד עניינים, ואני אפילו לא נוגע בתיקי נתניהו לצורך העניין. אתה מסביר את ה... נקרא לזה אנטגוניזם לדברים שאתה אומר? יש אנטגוניזם כלפי מי שלא מסכים איתה. בוא נאמר כך. זה ברמת השיח. ואני חושבת שהאנטגוניזם שלך, אם אנחנו צריכים עכשיו לחלק את, את השרים ואת חברי הכנסת... אני גבוה למעלה. רוצים לראות מה יש לכם לגן? לא, יש לך שניצל, מלפפון, וקלמנטינה. אותו דבר לשניכם. וסופגניה. היום המאושר בחיי יהיה שלא תהיה יותר גאווה בליכוד. שלא יהיה יותר מצדי גאווה. כי לא יהיה בזה צורך. ושם אני רוצה להגיע. ולו למרית עין נביא איזה כוס תה. עוגיות, משהו. מה העניינים, אלון? וואלה, כל טוב. ראיתי רעיון שלכם, של שניכם, לפני 5 שנים, עם ינון מילס, ממש לתוכנית הזאת. דמיינת לעצמך אז, ש5 שנים אחר כך, ככה יראו החיים שלך? מה חשבת שיהיה? אז אנחנו סתם זרקנו בלון ניסוי, ניסינו, לא, לא אמנו. זה הזיה. אני שותק, כי זהו, אבל אני לא מסכים איתו. למה? כי אני כן אמנתי. אני הומו שלא מייחל ליום שיבוא, אלא קם ומביא אותו. שמבין שהדגל שאנו נושאים, לסביות, הומואים, טרנס, סובי, הוא דגל צבעי הקשת. אתה עדיין נושא את הדגל הזה? תראי, אני נושא את הדגל הזה מעצם הווייתי. כן? אני מחוץ לארון מאז גיל 15. בכל עשייתי הציבורית, אני בוודאי עדיין ממשיך לדגול ולקדם נושאים להטאבים. אבל אם אז, כמעט כל מי שראה אותי ראה כמו דגל גאווה מהלך, בגלל שזה היה, אתה יודע, זה היה משהו חדשני. הומו ימני, הומו ליכודניק וכו'. אפשר להגיד שהמאבק הזה נגמר, די. סגן, שר הבט"פ הוא גיי. יש עוד שר, נכון, שמולי, גיי. 5 ח"כים גיי. כאילו, די, זה כבר לא אישו. בואו נתקדם. כן, המאבק נגמר? המאבק נגמר. למעט 2-3 דברים נקודתיים קטנים, המאבק נגמר. אמנם יש כאלה ש... לא כאלה קטנים. יש כאלה שמתפרנסים מהמאבק הזה, וקשה להם להגיד שהוא נגמר, אבל המאבק נגמר, די.
אני מסכים עם אלון שיש כאלה שמתפרנסים וחיים מהמאבק הזה ולכן מלבים אותו כל הזמן. אני לא כזה. אני לא מה שאני נוהג לקרוא הומו מקצועי. אני לא עובד בזה. ואני כן חושב שיש עוד מה לעשות, ואנחנו בדרך לשם. אמיר, כגי, מהבולטים בה ומהאהודים בה, אז באמת אפשר להגיד שהמאבק נגמר. הסתגנו. באמת, לפני 5 שנים, תחשבי לך, זה היה חדשני, ואף אחד לא האמין, במיוחד מצד שמאל, כמה לאג היה. נראה לך שאתה תיבחר, נראה לך שיבחרו אותך, הוא נבחר. והיום תראה איפה הוא, 5 שנים אחרי, הוא עשה הישג אדיר לקהילה, ואפשר להתקדם. חוץ מהעניין של, נגיד, פונדקאות. אם את שואלת אותי, מה הדבר האחד שהיית רוצה לקדם בנושא הלהט"בי, זה הפונדקאות. נכון, זה הדבר האחד שישר. למה? כי זה משהו שמשנה את החיים של אנשים, מי כמונו יודע. להבדיל מנושאים דקלרטיביים כמו נישואים, שהנה, אנחנו ביחד 15 עוד מעט 16 שנה, כמו זוג נשוי לכל דבר ועניין, מה זה ישנה בחיים שלנו שיהיה סרטיפיקט של המדינה שאתם נשואים או לא יהיה? זה לא ישנה כלום בחיים שלנו. אבל פונדקאות כן. לכן, אם את שואלת אותי מהו הדבר הכי חשוב בנושא הלהט"בי, זה הנושא, זה היכולת להקים משפחה. הופה! יש לך איזושהי טיפת ביקורת על ראש הממשלה? בוודאי, מערכת המשפט, שמשך שנים רבות בתפקידיו כראש ממשלה, הוא לא נתן את ליבו למה שמתחולל במערכת המשפט. הדבר הזה הלך ותפח וצמח למפלצת. מה הציפייה שלך שיקרה עם תיקי ראש הממשלה? תראי, ראיתי יותר מדי מקרים שבהם המערכת התגייסה כולה כדי להגשים מטרה או רעיון. אם יהיה זיכוי בתיקים הללו, זאת תהיה רעידת אדמה שלא תוכל להשאיר אבן על אבן בסלח הדין, שהיה מגויס כולו להגשת כתבי האישום. ולכן, אני בספק אם השופטים יוכלו להתעלם מהדבר הזה, ולדון רק על פי מה שמונח בפניהם. אתה אומר אבל משהו מאוד בעייתי. אני אומר משהו מאוד בעייתי. אתה אומר שבכל מקרה לא יהיה כאן משפט צדק. לא. אתה מכשיר את הקרקע לזה שלא יהיה לך לא, משפט לא, צדק. לא, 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 לא. כי אם יהיה לא. זיכוי, אז הפרקליטות תרעד אדמה, ואם תהיה הרשעה, אז גם תרעד אדמה. לא, לא, לא. אז זה לא מה שאמרתי. זה מצב של לוז-לוז סיטואציה. אבל זה לא מה שאמרתי. את לקחת את זה כמה צעדים קדימה. אני אומר שאני מודאג. אני אומר שאני חושש. כי אני יודע מי הם השופטים. אני חייתי בבתי המשפט עשור. אתה מטיל בהם ספק עוד לפני שבכלל התחיל. תראי, קודם כל אני חושב שיש חובה להטיל ספק ולא לתת אמון עיוור באף אחד, לא בראש הממשלה, לא בשופטים, לא בעיתונאים. אבל אתה תכעס עליי שאני לא אגיד את זה. וגם לא פוליטיקאים. זה דה-לגיטימציה. קודם כל אני לא אכעס. אתה לא כועס, זה לא הקטע שלך. אני לא אכעס. זה בהחלט דעה שאת מבטאת שיש בציבור אנשים שמאמינים בה, וזה לגיטימי. אני רק אחלוק עלייך. כולם נזהרים נורא מהדבר המפחיד הזה. מה כבר אמרת היום שלא יכול להיות לה? זה כמו שאני אבקש ממך את הטלפון הסלולרי. אני רוצה לראות מה את מתכתבת, עם מי את מתכתבת. לא, אני לא רוצה באמת. אני בטוח שאין שם שום דבר מפליל. אבל יש לנו דברים שלא בהכרח היית רוצה שיתפרסמו. שלום אדוני. מזמן לא נפגשנו. זה נכון, זה חבל, אתה צריך לבוא יותר. אני משקל לתוכניות המדע. שמחה לשמוע. בקרוב גאולה, ואני אשמח לראות אם זה... מה, בא, בא? זה עובר? לא, לא, כן. מה, אנחנו בכתבה אישית על השר אוחנה, ורציתי לדעת אם אתה רואה בו באיזשהו אופן ממשיך דרכך, אולי מילה על מערכת היחסים האישית. למה ממשיך? הוא פועל בדרכי.
ודרכנו, דרכנו המשותפת. בסדר, אבל אתה רואה בו, אתה מכשיר אותו כיורש, כממשיך דרכך ובעתיד? את יודעת כמה אנשים כבר הגדירו את התפקיד הזה כיורש? מה את... אני שואלת את מי אתה מגדיר. אל תדריכי. את מי אתה מגדיר. אמיר אוחנה עושה עבודה יוצאת מן הכלל. אני חושב שהוא נבחר ציבור שנאמן לציבור, נאמן גם להבטחות שהוא נתן לציבור. יש לו דרך ומשנה סדורה, ואני תומך בה. איזה שאלה, הפגזת. סיבכת אותי עכשיו. למה סיבכתי אותך? לא תמצאי אותי עושה סקרים על היום שאחרי נתניהו. תראה, יהיה יום שאחרי נתניהו. יהיה, בטוח שיהיה, בטוח שיהיה. ואתה רוצה להגיד לי שאתה לא נערך ליום שאחרי נתניהו? לא, קודם כל, אני מציע לכולם, מימין ומשמאל, לא לעצור את נשימתם עד ליום הזה. מה הקטע שלך עם נשק? אוהב את זה, מתחבר לזה. אני חושב שיש פה גם עניין סמלי. אחרי הרבה שנים, סוף סוף, העם היהודי אוחז נשק. יש לו נשק להגן על עצמו. אין בלונים. שלכל אחד יהיה נשק? לא. אבל אנשים שאין להם עבר פלילי ועורף הוא רלוונטי, ושרתו או משרתים במילואים, כלומר יש להם את הבסיס, של האימונים, של הערך, של היכולת לאחוז נשק ולהגן על עצמם או על זולתם. למה לא? איזה עוד תחביבים נשכחו מאחור? נגינה, הגיטרה. ממתי אתה מנגן? מגיל 14. ואתה לא מנגן בכלל עכשיו? לא, מנגן, מדי פעם, אבל אתה יודע, סופי שבוע, כשבאים חברים, אבל זה לא מה שהיה. ערבי גיבוש של הסיעה. הליכוד הוא בלב, הליכוד הוא בראש, הליכוד זה נכון. פעם זה היה משהו אחר לגמרי, פעם הייתי מקצוען. חשמלית. חשמלית, ולהקה והכל? הכל, שתי להקות. עם שאיפות? עם שאיפות. ומה קרה? שנגדעו באבחה. למה? צבא. הייתי חיה. הייתי חיה רעה. תגידי, את כמוני לא אכלת כלום הזאת? כלום! גם אני, אני מורפת. האמת שעברנו בדרך פה פורטס והחלומות. אני כבר משתדל על הגד בפחמימות בכלל. גם אני. אכלנו את הראש. את הראש אכלנו. אבל זה לא הסביע. מה שצריך לאכול, כן. לא הסביע שום דבר. אני מקום מפקל. איך מערכת היחסים שלך איתה? מערכת היחסים טובה. יש לפעמים גם מחלוקות, אני לא מסכים עם מלא מקום המפכ"ל על כל דבר, וגם הוא לא מסכים איתי על כל דבר. על מה אתם לא מסכימים? אנחנו לא ניכנס לזה. אני חושב שבגדול, אם אני יכול להגיד, התפיסה שלו את העצמאות של המשטרה היא מופרזת. אני חושב שהמשטרה צריכה להיות עצמאית. היא צריכה להיות נקייה משיקולים פוליטיים. אני לא בטוח שהיא כזאת. לא ניסית להשפיע בשום צורה על מדיניות המשטרה. בוודאי שאני לא רק מנסה, אני משפיע על מדיניות המשטרה. זה תפקידי, בשביל מה אני שר לביטחון פנים? אבל זה בדיוק פוליטיזציה. לא, לא, לא. זה בדיוק כמו שאתה יוצא נגדו. אתה אומר שאתה מבקש... קודם כל, אני פועל כדי לשנות את מדיניות המשטרה, כדי להשפיע על מדיניות המשטרה. זה תפקידי כשר, להתוות מדיניות. אלה תוצאות ההצבעה בקריאה הטרומית על הצעת חוק התפזרות הכנסת ה-23. בעד הצביעו 61, נגד 54, אין נמנעים. אתם בסדר גמור, וכחול לבן הם אלה שמעוללים לממשלה ולמדינה את מה שקורה בה עכשיו? תראי, אני חושב שבהתנהלות נכונה יותר, כחול לבן היו יכולים כן למנוע את המצב הזה. למשל, להתנהג בהתאם לממשלת אחדות. מרגע שאתם נכנסים... להתקפל. מרגע שאתם נכנסים, חכו לרוטציה, ברוטציה אתם תובילו. אבל עד שתהיה רוטציה, אנחנו מובילים, נתניהו מוביל. תראה. הם לא נתנו לו להוביל, הם לא נתנו לו לקבל את ההחלטות. כל היום התנגחויות, כל היום ריבים, כל היום תדרוכים בתקשורת נגד, כל היום רעיונות נגד. אתה שמעת את ההתבטאויות, כולל אגב חלק מההתבטאויות שלך כלפי כחול לבן? בוודאי, ואני חוזר ואומר כאן, אנחנו לא נהיה שקי חבטות שכל היום מחטיפים לנו, ואנחנו נהיה יותר צדיקים מהאפיפיור. לא יכול להיות שאתה קורא למפלגת הליכוד שק חבטות. אני אומר... זה קצת מוזר. תראי, אני אומר עוד פעם, אנחנו שילמנו מחיר כבד מאוד. אני רוצה להזכיר לך שבאנו עם 50 ומשהו חברי כנסת,
לעומת הצד השני שבא עם 19 למיטב זיכרוני, ונתנו להם את חצי המלכות. אז אני חושב שהם לא התנהגו בהתאם. תכניסי רק את האקדח קצת יותר בפנים. אין יותר בפנים. תורידי אותו. עוד טיפה. אין זה. שנפרץ כף היד שלך. הבנתי. להדין אותה להדק. תני לה כדור שיצא מתי שהוא רוצה. יפה. אפשר לגייס אותה, את יכולה להמשיך לראות. לא, זה בסדר. בסדר. אני ממש בסדר. פעם ראשונה? כן. בסדר. נהנית? אני תהיתי באמת אם אתה חווה את זה כל יום. לא, זה לא כל יום. את הלונה פארק הזה. לשמחתי, אני מצליח להיות בשטח ולהכיר את היחידות מקרוב די הרבה. אבל הרבה מאוד עבודה נעשית בתוך המשרד, תחת הנאונים, אפרורית, יומיומית. טוב שיש גם ימים כאלה. האמת שהייתה שם יופי של יכולת ציפה. האם זה גם בפוליטיקה? אני חושב שיכולת להתרשם. יכולת להתרשם, כן. יוצא מן הכלל. יופי, יהיה מעניין. כן? יש מספיק חומר?